שלום תלמידות ותלמידים יקרים, כל הכבוד שאתם איתנו. אני רוצה לקחת אתכם היום איתי לאנגליה, לארמון בקינגהאם המפורסם בלונדון. מחוץ לארמון, משמר המלכה המפורסם, מאות שנים בשעה קבועה ביום, המשמר הזה מתחלף בטקס מרשים, וכל היום עומדים חיילי המשמר, זקופים, שריר בפנים שלהם לא זז. יש תיירים שהם באים ומנסים להצחיק אותם, ולראות אם הם מצליחים להזיז אותם, שום דבר. זה טקס מרשים וקבוע, הוא סמל של בית המלוכה הבריטי. הבגדים, הייצוג, אומר הרבה מאוד על מי עומד מאחריהם, ובמקרה הזה אין כמו ארמון בקינגהאם כדי להראות כמה משפיע, כמה הרושם של הצורה שבה האנשים או החיילים האלה מתלבשים על מה שאנשים רואים אותם. האמת, אני יכול לתת לכם עכשיו 6 תמונות, ואתם מיד לפי הבגדים יכולים להבין כל אחד מאיפה הוא לקוח, נכון? לא סיפרתי לכם. כולכם יודעים שלמעלה מימין זה חתונה, והאנשים למעלה באמצע הם אנשי עסקים, ומשמאל הם תלמידי ישיבות, ולמטה מימין הם שוטרים, ובאמצע הם עורכי דין, שעכשיו סיימו את ההתמחות, ולמטה זה חיילים. תראו איך הלבוש וההופעה החיצונית אומרת משהו על מי אנחנו. וזה קשור ישירות בפסוקים שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו, 2 פסוקים בלבד. פרק י"ד מתקדמים בתוך פרשת ראה. ילדים, בפסוקים שעוד לא קראתי לכם. יש כאן ציווי בתוך הפסוקים, מסתתר, אולי אפילו כמה ציוויים, אתם תספרו. ויש כאן נימוק, סיבה. תנסו אתם לגלות איפה הציוויים ואיפה הנימוק. תקראו, אפילו אפשר לעצור את ההקלטה. מה גיליתם? גיליתם שהפסוקים הללו מתחלקים באופן ברור לחלקים. באמצע נמצא הציווי, מצאתם 2 ציוויים. אנחנו אפילו לא יודעים מה הם. ברור לנו גם שיש כאן חלק ראשון ונימוק. איך נקרא לחלק הראשון? אפשר לקרוא לו פתיחה. בנים אתם להשם אלוהיכם. בפתיחה בדרך כלל יש מסר, אמירה חשובה שהיא חשובה מאוד למה שאנחנו נמשיך לקרוא בתורה וללמוד. ואז הציווי, לא תתגודדו ולא תשימו כרוכה בין עיניכם למת, אנחנו עוד לא יודעים מה זה, אבל אנחנו מבינים שמיד אחרי זה יש נימוק, יש סיבה, כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה, מכל העמים אשר על פני האדמה. אני רוצה דווקא להתחיל בחלק השלישי, בנימוק, ודווקא במילה עם קדוש, קדוש, ולשאול אתכם. אני אומר את המילה קדוש, בעצם כותב אותה כאן בשקף, ואתם תנסו לדמיין מה עולה לכם בראש כשאני אומר את המילה קדוש. אני אנסה לנחש על מה אתם חושבים. בואו נראה אם אני מצליח. אני חושב שחלקכם העליתם דמיון של מקומות קדושים, כמו בית המקדש או הכותל המערבי. אולי חלקכם חשבתם על תשמישי קדושה, כמו תפילין, טלית, ספר תורה. אולי חלקכם חשבתם על בית כנסת, אולי חלקכם חשבתם על זמן קדוש כמו השבת, נרות השבת. נראה לי שחלק מכם על הדברים האלה חשבו. אבל האם אולי אפשר לקשור את המילה קדוש לצורה שאנחנו מדברים? לבגדים שאנחנו לובשים? לצורה שבה אנחנו מסתפרים, לאוכל שאותו אנחנו אוכלים? מה זה קדוש? להיות קדוש, הכוונה היא להיות מיוחד. במקום קדוש אתה מתנהג בצורה אחרת. בבית כנסת לא מתנהגים כמו שמתנהגים במקום רגיל. בשבת שהיא זמן קדוש אנחנו מייחדים את השבת, במאכל, בבגד. דבר קדוש הוא דבר שיש לו התנהגויות מיוחדות משלו, בין אם הוא במקום, בין אם הוא בזמן, ובין אם הוא אנחנו. עם קדוש זה אומר שיש צורה מסוימת שבה אנחנו מתנהגים. יש צורה מסוימת שבה אנחנו מופיעים. כי אתה עם קדוש, כי אתה בן להשם. בואו עכשיו נראה. מה אומר רש"י על הציווי? מה זה באמת לא תתגודדו ולא תשימו כרוכה בין עיניכם למת? אז אלו דברים שהעמים שהיו חיים בארץ כנען בזמנם,
היו עושים כאשר היה מת לאמת. הם היו מתאבלים. וכשהם היו מתאבלים הם היו שורטים את עצמם, שורטים ממש עם כלים, ועושים, מורטים את השערות בצורה מסוימת בתוך הראש. עד היום אתם יכולים לראות בתמונה התחתונה, יש איזשהו יום לשיעים, שזה חלק מהמוסלמים, שהם ממש לוקחים כלים וסורטים את עצמם עד זוב דם. אפילו עושים את זה לילדים. אומרת התורה, לא תתגודדו ולא תשימו קולך בין עיניכם למת. אתה לא יכול לפגוע בגוף שלך. אתה לא יכול לפגוע בצורה שבה אתה נראה. אומר רש"י, לא תיתנו גדידה וסרט בבשרכם על מת כדרך שהאמוריים עושים, לפי שאתם בניו של מקום, ואתם רואים להיות נעים, כלומר יפים, מכובדים, ולא גדודים, שורטים, פצועים ומקורחים בכל מיני צורות משונות של תספורת וקרחות. אתה מייצג את ריבונו של עולם, אתה בן של מלך. אתם עם קדוש, אתה נבדל, אתה מיוחד, אתה צריך גם לייצג את זה. מה זה להיות בן של מלך? אתה יודע מי ההורים שלך, אתה מייצג אותם, אתה מייצג את המשפחה שלך. יהודי מייצג את הקדוש ברוך הוא. לכן יש משמעות לצורה שבה הוא נראה. לכן, אם יקראו לכם ההורים או אתם לחברים ולחברות, יא נסיך, יא נסיכה, אז תדעו שזה ממש נכון, כתוב בתורה, בנים אתם להשם אלוהיכם. נסיך של ממש, אבל זה מחייב להיות נסיכה או נסיך, להיות בן של מלך. במה זה מחייב, אומרת התורה? בהופעה החיצונית. לא פוצעים את הגוף, לא שורטים בגוף, לא מקעקעים את הגוף, לא מסתפרים בתסרוקות של קרחות למיניהם, זה לא מתאים. יש כל מיני צורות של הופעות, של לבוש, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אתם תעשו את זה יחד עם המורות והמורים, רק אני רוצה שתחשבו. תחשבו, יש לנו כאן מדומטר של בן של מלך. מה מתאים? תדמיינו תמונה שאתה אומר, את אומרת זה מתאים ככה להתלבש וככה להיראות. מה בכלל לא מתאים? שאנחנו רואים את הדברים האלה ברחוב, לפעמים. מה אתם מתלבטים? אתם יכולים להתלבט בכיתה. أني